אך שכם התאדיר במחשבותיו. שכם היא לו דבר חשוב ואישי כחלק ממסגרת עבודתו לתואר השלישי. איש מחקר עצום ובעל מפעל ומעוף, איש חינוך ומעשה ותלמידיו עד בלי סוף. אני מתכבד להזמין את פרופסור זאב ספראי, שאנחנו מרגישים זכות עצומה בהיותו פה, להרצאה בנושא שכם בתקופת המשנה והתלמוד וגם הדברים האחרים. כל טוב. ערב טוב. אני מאוד מאוד שמח להיות כאן. זה באמת תחושה של חזרה לשורשים אישיים מאוד, לא רק כאזרח לעם ישראל, וגם לא רק בגלל הדבר המשותף לי ולשכם. שנינו ניסינו לרדוף אחרי דינה, כל אחד בדרכו. הוא עשה את זה בצורה קצת אסרטיבית, זה לא כל כך הצליח לו, אני הלכתי בדרך, איך נקרא לזה, המסורתית, זה הצליח לי הרבה יותר. אבל מעבר לזה, באמת, אחרי ששת הימים כשארץ ישראל נפתחה בפנינו, הרביתי להסתובב בסמטאות של ירושלים ושל שכם, אלא שהסמטאות של ירושלים יצא לי לפקוד אותן במשך השנים כמה וכמה פעמים, תודה רבה. הסמטאות של שכם התרחקו, ואני שמח להתקרב אליהם חזרה אחרי נתק ארוך. כשהסתובבתי בשכם אני באמת הרגשתי את מה שכבר כתבו האנגלים בסוף המאה ה-19, ששכם היא באמת יושבת על המתאר של העיר הקדומה, יש לה רחוב ראשי שמתפצל לשניים כמו ירושלים, סמטאות הרוחב שלה הם כולם הסמטאות הרומיות, כשמציצים למרתפי הבתים רואים את הבנייה הרומית, וכשיצצתי למערכת הביוב של העיר ראיתי לפניי, במקרה כמובן כשזה הזדמן, ראיתי לפניי אמות מים רומיות בצורה הקלאסית. כשהסתובבתי מסביב לעיר ובגבעות מסביב, ועל כך אני רוצה כרגע לדבר. לפני שאני מתחיל, משהו קצרצר להקדמה. ז'אבו כבר נתן את המערכת הכללית, אני יורד רמה אחת למערכת קצת יותר מפורטת. המרכז בתקופה הפרסית, המרכז של אזור השומרון נמצא בעיר שומרון, לימים תהיה סבסטיה, ושכם פחות או יותר נטושה. אולי כפר קטן, אבל לא מופיעה. כשמגיעים לכאן היוונים, 333 לפני הספירה, הם מייסדים בשומרון, הם מייסדים מושבה יוונית, וכתוצאה מכך השומרונים, שאני לא יודע כרגע בדיוק עד כמה הם יודעים שהם יהיו שומרונים, אבל מהם לעתיד תצמח הדת השומרונית או הקבוצה הדתית השומרונית, עוברים לשכם בצילו של ההר המקודש אליהם, אז זה הר גריזים, מה היה קודם זה כרגע שאלה אחרת. אבל לגביהם הר גריזים הוא הר המקודש, ושם עומד המקדש שלהם, ובצורה כזאת היישוב ממשיך להיות כמרכז שומרוני בעל אופי כפרי, עד שבסופו של דבר הוא נכבש על ידי החשמונאים. יוחנן הורקנוס, המלך החשמונאי הראשון, זוכה לתהילה רבה על העובדה שהוא כבש את השומרון. אגב, התאריך המדויק הוא כ"ה בחשוון שנת 111 לפני הספירה. בזמנו אני הצעתי לידידיי מגוש אמונים זיכרונו לברכה שיאמצו את כ"ה בחשוון כיום חידוש היישוב היהודי בשומרון, כי זה היום ההיסטורי שבו חוגגים במגילת תענית את השתלטות החשמונאים על השומרון. אולי. על כל פנים, שכם נשארת כמרכז השומרוני וההר נשאר כהר קדוש, למרות שאין עליו מקדש מפואר, יש עליו איזה כל מיני דברים תחליפיים חלקיים. ואז בשנת 72 לספירה, אחרי מרד החורבן, באמת אספסיאנוס בונה כאן עיר חדשה, הוא בונה אותה לא במקום של שכם, אלא זז 2 קילומטר ובונה אותה על שטח חדש. זאת לא פעולה טריוויאלית, זאת פעולה בהחלט, הזזת העיר
זה פעול, בהחלט תופעה מיוחדת, וקורא לה העיר החדשה, נאפוליס, נבלוס, ומזה אנחנו מתגלגלים. מה עשו תושבי העיר בזמן המרד? האם הם השתתפו עם היהודים במרד? תזכרו, מדובר כאן באוכלוסייה שומרונית, שבינה ובין היישוב היהודי יש מצד אחד הרבה קרבה, ומצד שני הרבה שנאה, ואתם יודעים, אין שנאה כשנאת אחים, זאת השנאה הכי לוהטת, וביטויי האיבה שבספרות היהודית כלפי השומרונים הם חזקים מאוד. ספרות שומרונית מאותו זמן אין לנו, אז אני כמובן לא יודע מה השומרונים חשבו על היהודים. אני רק מניח שמי שאומר גוי נבל הדר בשכם, אז אלה שדרים בשכם לא אוהבים אותו. זה מה שאני מניח, אבל אנחנו אין לנו באמת את הידיעות עצמם. על כל פנים, האם השומרונים השתתפו במרד או לא, אנחנו לא יודעים, ואני אתייחס לזה בסוף הדיון. כשהסתובבתי סביב הגבעות, גיליתי לתדהמתי כל מיני גדרות שהן לא טרסות, אלא הם בולטים מעבר לטרסות ויורדים מלמטה למעלה בצורה פראית. אם אפשר את התמונה הקודמת רגע, זה צילום אוויר מ-1944, לא. הקודמת זהו, אני לא יודע מה מצליחים לראות, אם מצליחים לראות כאן את הגדרות, זה צריך לזה התבוננות יותר מקרוב, זה קצת רחוק. על כל פנים, הגדרות האלה שבצילומי אוויר מ-44 רואים אותם בבירור, והאמת... העליון זה קדימה. לא, העליון זה נקודה אדומה. זה מה? נקודה אדומה. כאן, אתם רואים למשל הקו הזה. אלה לא קווים טבעיים, יש לי גם תמונות של זה מקרוב. אגב, מי שיסתובב היום, ירים את העיניים שלו לכיוון הר עיבל, ביום אני מציע, יראה שמעבר לבתים שנמצאים בחלק התחתון, מהר עיבל למעלה, התלול והיבש הזה, יורדות גדרות אנכיות, שממש יורדות מלמעלה למטה. אלה הם גבולות החלוקה שאני מדבר עליה. אפשר את התמונה הבאה בבקשה? ניסינו, לא, את השרטוט. יופי. מצילומי האוויר העברתי את זה למערכת של קווים, וקיבלתי את חלוקת הקרקע עם אפשרויות לספור חלקות ולראות את הגודל שלהם ועוד כל מיני דברים. כתבתי על כך גם בדוקטורט שלי ואחר כך במאמר, ואיכשהו לפני חודש וחצי חזרתי לנושא הזה מאיזשהו כיוון לגמרי אחר, וזכיתי להבין, אני חושב, יותר טוב את משמעותה של חלוקת הקרקעות הזאת ואת המשמעות החשובה שלה לתולדות העיר, וזה מה שאני רוצה להציג לפניכם. כלומר, אני מרגיש שהתקדמתי מעבודה שעשיתי לפני 40 שנה, ממש 40 שנה לעכשיו, ואני רק יכול לקוות שבכנס שכם ה-20 אני אוכל לבוא לכאן ולספר על תובנה חדשה שלי לגבי הדברים האלה, או שמישהו אחר ירים את הכפפה ויקדם את העניין. החלוקה במפורש קשורה לשכם. היא מקיפה את שכם משלושת הכיוונים, דהיינו מצפון, מדרום וגם ממערב. ממזרח זה שטח מישורי, בשטח המישורי לא רואים אותה. ברור, עבדו חקלאים, לא ראינו את זה. מה זאת החלוקה הזאת? אז בינתיים, קודם כל, הופיע מאמר באיזשהו עיתון אנגלי, ויש לה כבר שם, קו-אוקסיאל סיסטם. מתברר שזה קיימת באנגליה ושייכת לתקופה הרומית, ושייכת מטבעה, זה גם אני ניחשתי כבר בשלב הראשון, לאיזושהי פעולת התיישבות מאורגנת, של מישהו שמבצע חלוקה מחדש של הקרקעות, מחלק אותם לאנשים, לא בצורה שוויונית, יכולים לראות גם בעין, בעין בלי למדוד בכלל, שהחלקות הן לא שוויוניות, לא גדולות מאוד, זה חלקות שהממוצע שלהם ככה הוא בסביבות 17 דונם, אבל זה חלקה של חקלאי פלוס, הייתי אומר, אבל יש כאן איזושהי יד מאורגנת. חלק מהשטח זה חלק נחות, שבוודאי לא היה מעובד, ורוב השנים לא היה מעובד. למשל, המורדות של הר עיבל. קשה לי לראות עיבוד קבע שם. חלק זה ממש האדמות, אדמות עידית. למשל, הגבעה בשטח העמק בין
הר גריזים השומרוני ובין ברכה שלנו, יש שם עמק יפה מאוד, זה ממש אדמת עידית. כמובן כשהם עושים חלוקה חדשה של הקרקע, פירושו של דבר שמי שיחזיק בה עד עכשיו, זורקים אותו. מי יחזיק בה, מה זה אומר? טוב, לא כל כך ידעתי להתקדם עם זה. במשך הזמן התברר לי שמדובר בסדרה של תופעות שקורות בכל רחבי הארץ, אבל במקומות מאוד מאוד מוגדרים. אפשר לעבור? כאן אני רואה אזור של גבעה בסביבות משמר העמק. גם שם יצא לי לעבוד, וכשהסתובבתי ראיתי, שוב בעזרת צילומי אוויר, לא רואים את זה בשטח, גבעה שאתם רואים שיש עליה גם איזושהי חלוקה מאוד מאוד מאורגנת, כאשר הקו המרכזי שעובר מזרח-מערב הוא קו הפסגה פחות או יותר, וכל ההגדרות האחרות יורדות מלמטה, מלמעלה למטה, ונותנות איזושהי חלוקה. הלאה. גבעה אחרת שוב באותו אזור, נקראת גבעת קיפוד למי שאוהב לטייל, ואתם יכולים לראות שוב את חלוקת הקרקעות, הגדרות, אחד זה פסגת הגבעה, ואחד, אני לא בטוח שזה אחד. וכל הגדרות הלאה, אלה גדרות שיורדות למטה שוב, זה גבעה, מסביבה יש עמק, אז בגבעה זה ישתמר. זה נמצא ליד משמר העמק, גבע פרשים. זה יישוב עיר שהורדוס הקים ונתן אותה למשוחררי צבאו. תזכרו את זה, את המשפט הזה, מכיוון שהוא דרך יופיע לנו הלאה. הלאה? זה תמונה שמייצגת את הגליל העליון והיא הקדמה לקראת התמונה הבאה. בגליל העליון ניתן להבחין בתופעה שכבר מוכרת במחקר שנים רבות. האזור המזרחי הוא, המערבי הוא כולו כנסיות, האזור המזרחי הוא כולו יישובים יהודיים. אגב, בצפון, שזה פחות מצפון לנחל דישון, אתם רואים את המקדשים הפגניים, שזה כבר לא שייך לתחום היישוב היהודי. אגב, הגבול הזה שאנחנו רואים בין היישוב היהודי ליישוב הנוצרי, זה גם גבולה של ארץ ישראל, לפי ברייתת התחומים, לפי התכונות המנהליות. בתוך האזור הזה מצא עמית שלי, רפי פרנקל, במסגרת סקר ארכיאולוגי, שוב שטח מחולק כזה. היום הוא הרוס לחלוטין, אבל השטח המחולק נמצא, בבקשה את התמונה הבאה, או המפה הבאה, זה השטח המחולק. תראו איזה שטח זה. זה שטח שנמצא בתחום המנהלי של אקו. אקו נקראת קולוניה. מה פירוש קולוניה? אני תכף אגיע, כיוון שזה הפואנטה המעניינת. הלאה, בבקשה. אני תכף אגמור את השקופיות ואחזור, אני רואה שלא רואים אותם כל כך טוב. כאן זה אזור באזור שפלת לוד, שגם הוא מחולק, ובזה אני אגמור עם השקופיות. לא, יש עוד אחת מעניינת מאוד שאני אשמור אותה לסוף. אז מה קורה כאן? הזכרתי כבר את המילה קולוניה. קולוניה זה מונח רומי לעיר שנותנים אותה או מיישבים בה וטרנים, חיילים משוחררים רומיים. חייל רומי נורמלי מתגייס לצבא בגיל 16-17, משתחרר אם הוא נשאר בחיים, ויש לו סיכוי טוב להישאר בחיים, כי סך הכל בצבא הרומי לא עשו הרבה, לא נלחמו כל כך הרבה. אם הוא משתחרר, אז הוא משתחרר בסביבות גיל 50, ואז הוא מקבל נחלת קרקע, משחררים את כל הפלוגה ביחד, ומיישבים אותם באיזשהו מקום במאורגן, מחלקים להם אדמות. הם לא, אין כוונה שהם יהפכו להריסים, לעובדים. הם יהיו בעלי הקרקע, ימתנו אותה לאנשים בהריסות ויחיו במושבה, ויש להם איזה שהם הסכמים עם הצבא הרומי, מין קרן פנסיה בצורה של קרקעות. זאת היא קולוניה, ויש זאת שיטה רומית. כל שנה צריך הקיסר למצוא אדמות או להפקיע אדמות כדי להושיב בהם קולוניות. אנחנו מכירים את הקולוניות מכל העולם. קלן למשל היא קולוניה כזאת. הקולוניה המפורסמת ביותר בארץ ישראל היא הקולוניה שבנה אספסיאנוס אחרי חורבן ירושלים, שמקומה המרכזי הוא במוצא, שחז"ל קוראים, אומרים, מהי מוצא קולוניה, כיוון ששם יושבים חיילים רומיים. קולוניה שנייה היא עכו, מאוד מאוד ידועה, ולתדהמתי הרבה, המדרש אומר כך: ביום שחרבה ירושלים, הפכה קיסריה למטרופולין, אנטיפטריס לפוליס,
ושכם לקולוניה. כמובן שחוקרים של העולם הרומי, במאמר אחרון שפרסם מישהו באיזשהו ספר שיצא בפינלנד, אבל חוקר מאוד מאוד פורסם, מנה את כל הקולוניות במזרח התיכון, כמובן ששכם לא תופיע שם, אבל המדרש הוא די מדויק. כשירושלים חרבה, קיסריה הפכה להיות בירת הארץ, אכן, קודם הייתה ירושלים, אנטיפטריס הפכה לפוליס, עד אז היא הייתה כפר, אמנם הורדוס בנה אותו ככפר מפואר מאוד, אבל היא עדיין הייתה כפר, היא הפכה לפוליס, לעיר רומית עם שלטון על הסביבה שלה, ונאפוליס קולוניה, כנראה אכן. סיפור שני שמופיע גם הוא במדרש, זה שרבי אנטונינוס הקיסר, שהיה לו יחסים טובים מאוד עם רבי, לפי הסדרה של סיפורים, ביקש מרבי שני דברים. אחד, שהוא יעזור לו למנות את בנו לקיסר אחריו, ושניים, שהוא להפוך את טבריה לקולוניה. ורבי אמר לו, טוב, תתחיל עם טבריה כקולוניה, את הבן שלך תשאיר את זה להזדמנות אחרת. טוב, הסיפור הזה נשמע אגדי. אם קיסר לא מסוגל להשליט את הבן שלו אחריו, אז מוטב שהוא יתאבד לפני שיעזרו לו. אני לא מניח גם שרבי פגש, למרות סדרת האגדות, הוא פגש איזשהו פקיד רומי בכיר, אני לא מאמין שקיסר. כל הסיפור נשמע נורא נורא אגדי. ובאמת אין לנו שום עדויות נוספות שטבריה היא קולוניה, למרות שנעשה נכון במחקר. הריסים שהם אותם אנשים שהיו תושבי בעלי הקרקע לפני זמן. זאת פעולה שמבחינת הקיסר הרומי זה נקרא לקדם את המדינה, לקדם להושיב חיילים, להביא את התרבות הרומית למזרח. מבחינת הריסים המסכנים, מבחינת האיכרים בעלי הקרקע המסכנים, זה לזרוק אותם מהאדמה ולהפוך אותם מאיכרים עצמאיים להריסים, וכמובן עונש. עונש ברור, לתושבי ירושלים במונחים רומיים הגיע עונש, וכנראה שגם לתושבי נאפוליס הגיע
הגיע עונש כזה. ובניית העיר הרומית בנאפוליס, שאנחנו, אני כל כך נהניתי ממנה, ואנחנו כל כך נהנים ממנה, מההסתכלות עליה לפחות, מבחינת התושבים זה לא בדיוק דבר טוב, וכנראה שהתושבים סבלו מזה לא מעט, לא הייתה להם כמובן ברירה, ויש להניח שזה עונש בשבילהם. אגב, בפרד בר כוכבא יקים שם, יקים אדריאנוס, מקדש פגני, מקדש לעובדי אלילים על הר גריזים. אז אנחנו יכולים נורא להתלהב מהמטבעות שמראות את הגרם מדרגות שעולה מהעיר אל המקדש, אבל תחשבו רגע, תהיו שומרוניים לרגע. זה לקחת את המקום הקדוש ביותר שלהם ולבנות שם מקדש אלילי. תחשבו את זה, באשר סור גם ירושלים. לקחו את הר הבית ובנו שם, אדריאנוס בנה שם מקדש אלילי. לא קיבלנו את זה באהבה רבה, להפך. אני מניח שגם השומרונים לא קיבלו את זה באהבה רבה. והם חגגו. אז זה לשאלה מה הם עשו בזמן המרד, כנראה שהם היו מספיק, הם נהגו מספיק כך כדי שיענישו אותם בצורה די חמורה ויבנו כאן עיר רומית שישבה במקום גיאוגרפי טוב והיא הצליחה עד מאוד. אני אסיים ואומר שלפני 1936, משהו כזה, פרסם איזשהו חוקר צרפתי כתובת שנמצאה על הר גריזים, שכתובה בעברית קצת עילגת, ומספרת שאספסיאנוס צר עליהם במשך ימים רבים, הם התבצרו בהר גריזים, והוא צר עליהם ימים רבים עד שהם נאלצו להיכנע מחוסר מים, והיה קיץ חם. היה קיץ חם ונאלצו להיכנע מחוסר מים, כתובת שלא זכתה איכשהו לתשומת לב, ויכול להיות שהיא כתובת היסטורית, כלומר היא באמת כתובת שהוצבה פחות או יותר שנים לאחר האירוע, שבאמת משקפת איזשהו ניסיון מרידה של השומרונים מתוך הזדהות או יחד עם היישוב היהודי ועם ירושלים על כל המשמעויות של הדבר הזה. אז תודה רבה ובהצלחה ב-20 הכנסים הבאים. לפחות. תודה רבה לפרופסור זאב ספראי. כנראה שהכרונולוגיה עושה את שלה, ואנחנו כן נחזור מהמבוגר אל הצעיר, אבל הצעיר הוא בשל, הוא רב, ויאשר גם אותנו דביר אביב. מזמין אותך לבמה. אחרי ההרצאה של דביר נצא להפסקה, הפסקה יותר ארוכה מהפסקה רגילה של כחצי שעה, מכבדים אותנו פה במטעמים, אז שווה סבלנות וכמה דקות.